עמוק בלב הג'ונגלים של תזמניה, שני חוקרים אמיצים בורקים בעקבות המפלצת החמקנית. נהו! בוא נתפס אותו. בוא, נתן. נתפסתי אותך. היי, ילדים, מה אתם עושים? משחקים עם טורנדו טז. טורנדו טז! הוא מסתובב, הוא גונח, והוא מדבר בשפת הטז! טז אוהב את טז! טורנדו טז, הבובה המדברת שתסובב לכם את החיים, להשיג בחנויות וברשתות המובילות. עמוק ביער קסום. מה נפלא קורה. I think you're beautiful. ברווזון חדש נולד למשפחת הברווזונים. Hey, that's what he is. He's a turkey. הוא היה מכוער ושונה מאחיו, ואף אחד לא אהב אותו. Big clumsy people are a danger to others. ועכשיו הגורל לקח אותו לארץ רחוקה. בעזרתו של חבר חדש, הם יחלקו הרפתקאות חדשות ומסעירות. חברות אמיצה שתימשך לנצח. האחים וורנר גאים להציג סיפורו הקלאסי של הנס קריסטיאן אנדרסן. הצטרפו אלינו למסע בלתי נשכח. Thanks very much for rescuing. שירים חדשים ונפלאים. Strike up a simple song whenever trouble comes along. You can right the wrong with a simple song. ודמויות בלתי נשכחות. הברווזון המכוער. המשפחה כולה תאהב אותו ותצפה בו שוב ושוב. עכשיו בווידאו דובר עברית. הצטרפו אלינו שוב לממלכת האגם הקסום בסרט הרפתקאות חדש באורך מלא. סוד הממלכה הקסומה, סודה של הטירה. הנסיכה היפהפייה עודת והנסיך יפה התואר דרק שולטים בממלכה בשכה ואהבה. אך כשהממלכה בצרה, רק הנסיך יכול להציל אותה. Why would someone want to burn our fields? To lead a daring young prince into a trap. מחשף רשע, לוטש עיניו לקסם עתיק יומין, ושום דבר לא יעצור בעדו מלהשיגו. עכשיו החבורה יוצאת למאבק נגד הרוע ומסכנת את הכל כדי להציל את ממלכת האגם הקסום. Change me into a swan. You could be stuck as a swan forever. זוהי הרפתקה חדשה ומחושפת, בה תפגשו שוב את הכוכבים האהובים עליכם. פאפין. My feet is sealed. ז'אן בוב. I am a prince. ספיד. You're a prince in my eyes. הנסיך דרק והנסיכה עודד. חמישה שירים חדשים ומקוריים. Now I'll give the orders and you're gonna take them. Things gonna be the way that I make them. I'll be the one who gets every break. You gotta love it. That's what you do for a friend. Oh, that's what you do for a friend. No fear. You say it again. No fear. Ten times ten. The adrenaline's coming. Your heart's a bump. You said I want the magic of love again. The look of longing. זו חגיגה מוסיקלית קסומה, חגיגה של חברות אמיתית. סוד הממלכה הקסומה, סודה של הטירה. בקרוב בווידאו דובר עברית. עכשיו בווידאו צבי הנינג'ה הדור החדש. בלעדי לווידאו באלבום כפרום בעברית. הדור החדש של צבי הנינג'ה. שהכל אבוב והמגנבות משתלטים על העולם. רואים בווידאו איך הביטל בורגס מצילים את כולם. חדש בווידאו, הביטל בורגס. סרט בעברית באורך מלא. קחו אותו עכשיו, הביטל בורגס.